סופר פארם אופטיק עם יניב סגב שיעשה לנו קצת סדר. מה יש לנו בעצם בדוכן? דבר ראשון, בדיקת ראייה עשית לאחרונה? אני צריכה לעשות לאחרונה. אז קודם כל את מוזמנת לחדר בדיקה מאובזר עם אופטומטריסט מוסמך, ביצוע בדיקת ראייה בחינם. פה בביוטי סיטי? פה בביוטי סיטי, ולא שום מחויבות, דבר ראשון. אנחנו מציגים כאן מגוון של משקפי ראייה בנוסף למשקפי השמש, הכל מותגים, אז יאללה, בואי נלך לבדיקה. אני נכנסת עכשיו לבדיקת ראייה בסופר פארם אופטיק, קצת חוששת. טוב, סיימתי את הבדיקת ראייה. מסתבר שלצלם יש עיניים ירוקות. ניפגש אחר כך.